שנתיים כמעט, חליתי בסרטן הודג'קין לימפומה, שזה סרטן לבעיות הלימפה, שזה בעצם המערכת שנמצאת בכל הגוף. זה היה באמצע כיתה ח', הרגשתי בצוואר מין גולה כזאת, ואז הלכנו לבדיקות ופשוט זהו. אני בערך אני חודש וחצי אחרי השתלה, וזו תקופה שאסור לעשות כלום בערך, וזה ממש משחרר. פתאום גם איזה יומיים, שזה טוב שזה לא יותר מדי זמן, כי אז לא הייתי יכולה לצאת. וזה... שוכחים קצת ממה שהם... מהחיים הפחות נעימים, וזה גם חברים הטובים שאני מכירה כבר כל הזמן. זה משחרר, זה... גם הדברים הקטנים, שזה הנסיעות נגיד בווילה, שזה אחרי צהריים ודברים כאלה, זה גם חלק ממש מענה, כי זה לנוח. אני חושבת שהיום הג'יפים יהיו ממש זה בטוח חזר, כי זה לצאת משגרה די ארוכה שהייתי בה עד עכשיו, שזה כמה פעמים בשבוע בבית חולים, ולהיות פה בבית ואסור לצאת, אז זה בטוח חזר, זה משפר. כן, וגם ברור לי שזה עוזר ושזה יעזור, וזה באמת חשוב. שלום, לי קוראים שלי, ואני בת 15 מגבעתיים. לפני חצי שנה גילו לי סרטן הודג'קין, ואני מתמודדת עם זה ככל שאפשר. וכרגע אני בסוף שאני עדיין לוקחת תרופות כימו, אבל לא בדרך עברית, ועושים את מה שצריך. קודם כל זה מקום מדהים, ובאמת אחד הטיולים הכי מושקעים שיכול להיות. וזה נותן הרבה כוח, כל הדברים האלה, וגם להיות עם חברים שהם גם עוברים את הדברים האלה. זה נותן